אנחנו מחוברים לעבר שלנו. כי עם שאין עבר אינו עתיד, והעתיד שלנו זה אתם. התהילו קיימתיה בלב שלם בכל פרטיה ודקדוקיה, כראוי וכנכון. בשנים קדמוניות נבנה נרות של שבת, תרים את הנרות למעלה. התפילות שלכם שעכשיו התפללתם בזמן עם הנרות, שכל התפילות יעלו לפני כיסא הכבוד ושיהיה הכל במזל טוב. תודה. אלוהינו אדוני חזק ביחד בנות. לגיל מצוות, אני רוצה לברך אתכם, השם יעזור אתכם בכל מזל טוב לבת מצווה, מזל טוב. על ינום שומרך. נהנית להיות כאן. אני באמת אשמור איתי כמה מצוות שאני אהיה גדולה, אני אהיה מאוד רוצה להיות דתייה. מלהיב, היה מאוד כיף, היה רבנים שלימדו אותי יותר לעומק. אני ממש נהניתי, צחקתי, התרגשתי, היינו בבית כנסת.